בוקר טוב וחג שמח. למי שלא היה אישי מצטרף אלינו, לראשונה אז שמי זאב ספרי, והייתי, אני פרופסור גמלאי. באוניברסיטת בר-אילן, בחוג ללימודי ארץ ישראל, ואנחנו עוסקים במרידות החשמונאים. כאשר השיעור של המפגש שלנו היום מיועד בעצם לדבר על קרב אמאוס, אבל אני מוכרח להוביל אותנו לקראת הקרב הזה. ‫מתתיהו ואנשיו בורחים להרים ומתגוררים שם, אני מניח, בחסות ועם הרבה קשרים עם הציבור בסביבה, שצריכים לאכול בכל זאת משהו. לאט לאט הקבוצות האלה שמתנגדות לגזרות הדת גדלות והולכות ובאיזשהו תהליך בלתי פורמלי מתתיהו הופך למנהיג של הקבוצות האלה, מתתיהו נפטר ותפקידו יורש יהודה שנודע תחת הכינוי מכבי וממנו כמובן נגזר השם מכבים. בשלב הזה מנסים הכוחות של האימפריה הסלבקית לחסל את יהודה, את המרד. בהתחלה מנסה את זה שר הצבא של פרובינציית יהודה, ויש לו צבא קטן, החל משמר מקומי, אחריו מביא, מגיע שר, שר הנציב של שומרון, הסמוכה. שיש לו כנראה יותר צבא, ויהודה המכבי מצליח להתנפל עליו ‫ומפתיע להמם את היוונים ולנצח. מגיע אז המלך היווני, אנטיוכוס, עדיין אנטיוכוס הרביעי, שולח שר צבא קצת יותר רציני ונכשל כישלון גדול בקרב שנערך בעלייה. ‫מאימאוס לירושלים. וזה כבר מתחיל להרתיח את אנטיוכוס ומחייב אותו עד עכשיו הוא בעצם די הכיל את המרד. ‫זו מילה מודרנית כמובן. המחקר לא השתמש במילה הזאת כי עוד לא המציאו אותה. ‫הכיל את המרד הזה, מכיל בבקושו שלא התייחס אליו מאוד מאוד ברצינות, והשאיר לנציבים המקומיים לטפל בזה. עכשיו... זה מתחיל להיות רציני, והוא מבקש מסגנו, או נקרא לו, איזה מין סגן שותף כזה, ליסיאס, לקחת את הנושא הזה לידיים שלו, ואדון ליסיאס שולח חיל צבא, שתכף אנחנו נקרא עליו, שחיל צבא, פעם ראשונה חיל צבא, רשמי של הצבא, של גוף הצבא הסורי. כדי להבין את הדבר הזה טיפ טיפולת יותר, צריך קצת להסתכל על האימפריה הסלבקית. לכאורה יש לנו אימפר... אימפריה ענקית, עם כוח אדם בשפע. היא מוחזקת, מה, ש... מה שמחזיק אותה זה מעט כוח צבאי, כוח צבאי קטן, הרתעה, כלומר הידיעה שהכוח הצבאי הזה, יכולתו לרסק כל התנגדות לאומית, ובעיקר זה נסמך על תהליך ההלניזציה שהוא תהליך של הזדהות עם האימפריה, תהליך שמצליח, כפי שתיארתי בפעם הקודמת, מאוד ולא אגיד בהרחבה, כי זה עדיין היה על קצה המזלג, אבל כפי שתיארתי בפעם הקודמת. אגב כדי שהמושגים קצת יהיו ברורים, תראו... ‫אנחנו נמצאים היום, המושגים די מוכרים ‫מהסיטואציה הנוכחית שאנחנו מצויים בה. ‫גם הכלה, גם צבא קטן, צבא קבע קטן, ‫גם מתי צבא קבוע בצבא, ו ואיך אתה שולט. ‫אז לערביי ישראל עוזרת ההרתעה ‫ואולי גם התהליך של הרצון. להתקרב ולהיות ישראלים, זה מקביל מסוים בצורה מסוימת לתהליך, לתהליך ההלניזציה. אבל בזמן שהתהליך שלנו היום הוא איטי ומעורר בעיות, ‫ואנחנו לא יודעים אם הוא אמיתי, הכניסה וההתפרצות של התרבות ההלניסטית היא הרבה יותר עוצמתית. כשזה לא עובד, כלומר שהם כבר לא מורתעים ואין תרמות של אליזציה, אז נשאר רק הכוח הצבאי. עכשיו, מהו הכוח הצבאי הסורי? הכוח הקבע שלהם זה משהו בסביבות 40 אלף חיילים. יש להם עוד איזשהו פטנט של כוחות מילואים, אבל קשה לגייס אותם, המרחקים הם מאוד מאוד גדולים. ויש עוד, בנוסף לזה, יש כוחות מקומיים. ‫כלומר, כשיש לנציב, יש איזושהי משטרה מקומית שמורכבת ממעט אנשים שבעלי תרמות הלניסטית, שחיילים שכירים, זה לא כוח צבאי מאוד מאוד מאומן. עכשיו, הצבא היווני עובד בשיטת הפלנגות, שאנחנו עוד נדבר עליה בהרחבה בפעם הבאה, שזאת שיטת לחימה שבעצם... מסוגלת להתגבר על כל שיטות הלחימה האחרות המוכרות בתקופה ההיא, אלא מה? כל אחד יכול לחקות אותה. ‫זו שיטה שבלויה על שורות ישרות ועל לחימה מאוד מאוד אחידה מצד כל החיילים. למפגש הבא אנחנו ממש ‫נתעסק עם זה יותר במפורש. כרגע זה לא כל כך ממלא תפקיד. ‫בכן, אחרי שני הניסיונות המקומיים, ‫פעם ראשונה, אם תרצו, ‫ככה במונחים שלנו, ‫אחרי שכיתות הכוננות ‫לא הצליחו לעשות שום דבר, ‫מגיע הצבא. ‫פעם ראשונה יש לנו עסק ‫עם צבא רציני. ‫ואני רוצה לקרוא עכשיו ‫מספר מכבים א', ‫תיאור של קרב, ‫שאותו אני רוצה שנכיר במפורט, ‫מחר תיבור כי הוא קרב נהדר. ‫מה פירוש נהדר? קרב מלא תכססים, שמה שקובע בו זה התנאים הגיאוגרפיים, הפילולוגיה ההיסטורית, ‫דהיינו, הקריאה הדייקנית בטקסט, בטקסט עצמו, זה מאפשר לנו להבין את מה שקרה, את הגיאוגרפיה שמשחקת ‫תפקיד מאוד מרכזי. ‫ובכן, בואו נקרא. אני לא אקרא את הכל, אני מדי פעם מדלג, אבל מי שירצה יכול להמשיך לקרוא. ‫ויבחר ליסיאס. ‫ליסיאס הוא השגן הזה של אנטיוכוס. ‫פעם הבאה אחרי שייכשלו, ‫אחרי שזה ייכשל, ‫יגיע ליסיאס בעצמו. ‫ואגב, יכבוש את ירושלים ‫בסופו של דבר. ‫ויבחר ליסיאס את תלמי ואת דורמנוס ‫ואת איקנור ואת גורגיאס. ‫אנשים דיבורים מרעי המלך. ‫רעי המלך זה לא החבר'ה שלו, ‫זה תואר רצמי לשרים, ‫שותפים להנהגה. ‫וישלח עיבם 40 אלף איש ו-7 אלפים פרשים. אני לא אחראי על המספרים, ברור לי שהם מופרזים. אמרתי לכם שכל הצבא עשה לב הוא 40 אלף, אז לא שלחו את כולם לכאן. אפשר כמובן לצרף, אבל אני חושב שהמספרים הם מוגזמים. אל תחשבו, מקבים א' לא ספר את מספר החיילים, ‫במיוחד 47. ואלה, אלה מספרים סכמטיים. ואנחנו תכף, אני הבאתי את הטקסט הזה גם בכוונה נוספת. לא רק לתאר את הקרב, אלא להראות לכם את הכתיבה של ספר מכבים, שהיא חלקה היסטורית וחלקה, איך אני אגיד, ספרותית, שמדברת אל התודעה היהודית ולא אלה, לא מתכתבת בדיוק בהיסטוריה. ללכת לארץ יהודה ולהשמידה. אני קופץ שורה, וישמעו רוכלי הארץ את שמעם, ויקחו כסף וזהב לרוב, וגם כבלים. כלומר, הכוונה היא לתפוס שבויים, הם מבינים שזה רציני. ההימורים הם לטובת המחנה היווני, והם לוקחים כדי לקנות שבויים, ולכן גם צריך את הכבלים. ויבואו אל המחנה לקחת את בני ישראל לעבדים. ויספחו עליהם חיל ארם וארץ פלישתים, כלומר, אלה מושגים מקראיים. ‫ארם לא קיימת, פלישתים לא קיימים. הערה. התרגום הוא תרגום של רבו פורט ‫שבחר במודע לכתוב, ‫לתרגם את ספר מכבים בלשון מקראית. ‫מתוך הנחה שאני לא יודע בדיוק למה, ‫שספר מכבים היה כתוב בלשון מקראית. ‫כמו שאנחנו מכירים את הכתבים ‫שנכתבו בימי בית שני, הם, הם לא חיכוי לתנ"ך, הם לא המשך סגנון התנ"ך, הם, הם, הם בשפה חד, חדשה. אז אני לא בטוח שארם ו... זה היה מקור, ‫פלישתים זה המקור, כך היה כתוב. ‫הפלישתים לא קיימים יותר, אין עם פלישתי. יש ארץ פלשת שהייתה פעם, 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 פעם הייתה ארץ פלשת. כבר מזה 400 שנה שהפלישתים לא עם, אבל התודעה היהודית, ‫פלשתים זה מותג. אז יש כאן כתיבה עם פזילה אל המקרא, אבל אני מבין מה המשמעות. המשמעות היא שהוא לוקח סוחר חיילים, לא מאומנים כל כך כמובן, הם לא אנשי צבא, ‫מערי פלשת, ‫דהיינו מיבנה, אשדוד, אשקלון וכדומה. אחר כך היהודים. ‫וירא יהודה ואחיו כרבו הרעות, ‫וכל הצבאות חונים בגבולותיהם, ‫וירושלים נשמה כמדבר, ‫אנשי ירושלים בורחים כי הם יודעים שיגיעו אליהם, נכבה, ‫ויאספו ויבואו אל המצפה מנגד לירושלים. ‫מנגד פרושו ממול, רואים את ירושלים, ‫מצפה ליד, רציתי לומר, ליד רמאללה, ‫היום זה כבר כמעט בתוך רמאללה. מצפה, וזה מקום, כי למה למצפה? לירושלים אי אפשר ללכת, כי ירושלים בידי היוונים. כי, כי מקום תפילה היה במצפה לפנים בישראל. בתקופת המקרא, מצפה היא עיר מוכרת, ושהיה בה מזבח מקומי, שכמובן הפעילות בו דעכה לאחר הקמת המקדש, אבל כנראה שזה המשיך להיות מקום קדוש. ‫אז הם הולכים למצפה, ‫ומה הם עושים במצפה? ‫ויצומו ביום ההוא, ‫וישימו שקים ואפר. ‫אחד הם מתאבלים. ‫אחר כך, ויתקעו בחצוצרות, ‫ויצעק בקול גדול, ‫ואחר כך מינה יהודה ראשים לעם, ‫שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות. ‫עוד מעט תראו שזה לא נכון. ‫ויאמר יהודה לבוני בתים ‫ולמארסי נשים ולנוטעי כרמים ‫וליראים לשוב איש לביתו. ‫על פי התורה. ‫שנייה אחת. מי, ש... ‫מי שמכיר, זו רואה כאן את ההד ‫לתיאור יציאה לקרב ‫שכתוב בתורה. ‫שם יש הכרזה שכל האיש הירא לביתו, יש... ‫ישוב וישוב לביתו, ‫ומי שהרס אישה ומי שנטע כרם ולא חיללו. ומי שבנה בית ועוד לא גר בו מקבל פטור מהמלחמה. כלומר, הוא מחכה את טקס יציאה לקרב של התורה. וגם שרי אלפים, שרי חמישים, שרי מאות, זה ביטוי מקראי, נמצא בתורה. יש כאן פזילה של ספר ומכבים לאמור, אנחנו נלחמים את מלחמת הקודש של התורה. אנחנו חוזרים אחורנית. אנחנו יהושע, אנחנו דוד, אנחנו משה רבינו. Uh, והוא אומר את מה שאומר, וכאשר יהיה, מסיים, כאשר יהיה רצון, רצון השמיים, כן יעשה. טוב, ויישאו עם כל צבאם, מתחיל קטע חדש. מי נסע עם כל צבאו? ‫ויכול להיות, או היהודים, או היוונים. עכשיו תראו, אני בילפתי אתכם. סליחה, זה שעשיתי קטע חדש, נותן לכם את הביטחון שאו, זה באמת לא כתוב מי. אם קוראים את המשפט ברצף, אז דיברנו על יהודה, בטח מדובר על יהודה. וכך בכך נחלקו חוקרים. מי נסע עם כל צבאו ויחנו ליד אמאוס בארץ המישור? לדעתי, ברור שזה היוונים. מכיוון שיהודה המכביל לא יכול להגיע לאמאוס, כי אמאוס היא ‫המעוז הפליש... הפלישתי, אני אומר, היווני. זה המחנה שלהם, וגם בסוף כובשים את אמאוס. היהודים כובשים את אמאוס. אז זה בוודאי לא יכול, לא, לא יכנה קרוב. ושוב חוזר הסיפור עם רוכלי הארץ וכל האחרים. טוב, ההמשך. וייקח גורגיאס חמשת אלפים איש ואלף פרשים נבחרים, וייסע המחנה לילה ליפול על היהודים. היינו, איפה היהודים נמצאים? אם באמת המשפט הקודם, אה... ש... סליחה, אני נחצתי לא נכון. אם המשפט הקודם, עם כל צבאם ויחנו ליד אמאוס באמת מדבר על היוונים, אז... גורגיאס נמצא ליד אמאוס, בארץ המישור. ‫אמהאוס נמצאת היום ליד לטרון, באמת ממש על הגבול של השפלה וההר. זה ממש ארץ המישור, ‫ויחנו מדרום לאמאוס, ‫פירושו הם חונים, קילומטר שניים מדרום לאמאוס, לא בתוך העיירה, כי אין לגד מקום למחנה כזה גדול בעיירה. וייקח גורגיאס 5,000 איש, עוד מעט אנחנו נראה את זה במפה, זה יהיה הרבה יותר מובן. וייקח גורגיאס 5,000 אלפים איש ואלף פרשים נבחרים, כלומר הוא לוקח לא את כל הצבא, אלא יחידה נבחרת, את הקומנדו שלו, ויישא מחנה לילה ליפול על מחנה היהודים להכותם פתאום. התפקיד של גורגיאס הוא לא לנצח, זה לא יעזור שום דבר. ראה מלחמתנו בעזה. לנצח זה קל, הבעיה היא להשמיד את הצבא היהודי. Uh, היום יש לנו כל מיני מושגים ‫יותר מכובסים לדבר הזה. אז הוא שומע שהמחנה היהודי נמצא ליד מצפה, והוא הולך לעשות להם התקפת לילה, לתפוס אותם שם, ולהביא אותם, לקחת אותם בשבי, ולנצל uh, את הכבלים האלה שהסוחרים הביאו. ‫וייסע המחנה לילה ליפול ‫למחנה היהודי ולהכותם פתאום, ובני החקרא, ‫החקרא זה מרכז המבצר היהודי, ‫היווני בירושלים, היו לו למורי דרך. ‫וישמע יהודה, יהודה יודע על היציאה של גורגיה של צודותו, והוא עושה דבר אחר, ‫וייסע הוא והגיבורים ‫להכות את צבא המלך אשר בהמהוס. ‫כלומר, יהודה יודע על התוכנית, ‫הוא אומר, עכשיו המחנה ריק. ‫גורגיאס איננו, ‫כל החיילים הנבחרים אינם, ‫והוא יוצא בדרך ההפוכה, ‫לרדת מהמצפה לאמאוס. ‫עכשיו, תגידו לי, ‫הם התנגשו בדרך? ‫לא, יש מספיק דרכים. ‫יש לפחות שש שלוחות ‫שעליהן, על, על כל אחת מהן ‫יש דרכים קדומות. ‫אני לא יודע ממתי הדרכים, ‫אבל יש נתיב טבעי, ‫אני מניח שהם שימשו... גם בעבר, גם בכל התקופות, ‫נתיבים שכבר הרומאים סללו אותם. קודם הם היו סתם דרכים, דרכים ציבוריות. אז הוא יוצא לדרך, והם יוצאים לדרך, ואני עכשיו קופץ אל המפה, ברשותכם. תראו כאן במפה. אני אתאר את הקרב עכשיו על פי המפה, ואחר כך אנחנו נחזור ונקרא את הדברים. בשחור חזק זה המחנה של ה... מצד שמאל, זה המחנה של תלמי וניקנור וגורגיאס, הם באים מהצפון, אתם רואים אותם בקו שחור כהה, וחונים ליד אמאוס. בלילה, הצבא של ניקנור, השחור כהה, עולה בחשאי למצפה. תסתכלו את מצפה שנמצאת מצפון לירושלים, צפון-מערב טיפ טיפונת, לשם מגיעה... כוח יווני שנמצא מקו מקווקו. כוח היווני מגיע למצפה, מסתובב סביב המחנה, מחכה לבוקר, כי התקפות עוד לא נלחמים בלילה, אי אפשר לראות. מחכים על הבוקר, זה, זה הזמן הקלאסי להתקפה. כל הצבאות מאז ומעולם יודעים שלפנות בוקר יש, בצבא שלנו קראו לזה כוננות עם שחר. מצפים שהחיילים יהיו בעמדות מוכנים לקרב לקראת התקפה פתאומית. ואז אכן מגיע גורגיאס ומוצא מחנה ריק. מה עושים עם מחנה ריק? עכשיו הוא בבעיה. חיילים שלו עלו ממאוס עד ההר למעלה. זה מסע של חמש-שש שעות, הליכה בריאה. אומרת, צריך כושר לא קטן בשביל הדבר הזה. אז הם בהתחלה מחפשים ‫בגבעות הסמוכות, אולי הם טעו בגבעה או משהו כזה. אחרי כמה, אחרי זמן מה, ‫נניח בשעה עשר, ‫נופל לגורגיאס האסימון, והוא מבין שיהודה התחמק ממנו. ‫עכשיו, הוא יכול היה לשבור לירושלים ולהיות בירושלים והכול היה טוב, אבל גורגיאס מחליט החלטה אסטרטגית לחזור חזרה למחנה. ‫בינתי, בלילה, גם יהודה המכבי יוצא עם החיילים שלו, ואתם רואים אותו בקו מקווקו, קצר יותר, הקו המקווקו העליון, הם, הם שני דומים למען האמת, זה לא כל כך מוצלח מבחינת סיור המפה. אני אחראי על המפה הזאת. סליחה, לא, זה מקרקטה, זה אה, עדיין... לא, לא, לא זוכר. על כל פנים, קו מקופקף גם כן, יוצא ממצפה לאמאוס. מתי הוא מגיע? הוא מגיע לפנות בוקר שוב, מחכה לאור, ‫ועם האור הוא תוקף את המחנה. המחנה יודע שהצבא היהודי מוקף ולחוד בידי גורגיאס, ופתאום, במקום שהוא יהיה לחוד, פתאום הצבא היהודי מתייצב לו מול הפנים. בנוסף לכך, השמש זורחת ממזרח, וממזרח למחנה יש מתחילות הגבעות. אז החיילים, כשהחיילים היוונים עם הכידונים שלהם מרימים את הפנים שלהם מול החיילים היהודים הבאים, הם מסנוורים עם השמש. עכשיו, זה לא, לא המצאה, אין מה לעשות, זאת הגיאוגרפיה. וגורגיאס איננו, המחנה היהודי, היווני מאוד קטן, עם חיילים הטובים שלו לא נמצאים, הם מאוד מתורגלים, הם יוצאים לפני המחנה ונעמדים, אבל, ונעמדים בשורה ומתכוננים למלחמה, אבל יהודה המכבי עם החיילים שלו שמגיעים מהמזרח, מסתער על המחנה, כובש אותו הצבא היווני הנשע, הנותר, חלק קטן שלו, מתנדף, בורח, נהרג, ויהודה מצית את המחנה ומדגיש לחיילים שלו לא להתפנות לשלל, לא ניצחנו. הצבא היווני העיקרי מחכה לנו כאן, בערים, הוא תכף יבוא. גורגיאס כנגד זה, חוזר חזרה. חוזר חזרה, עכשיו הוא בקו שחור מלמטה, ‫את אומר לך, קו שחור מלמטה, זה יהודה לאמאוס, באחד הקווים, חוזר לאמאוס. בדרך, בשעה עשר הוא חוזר, עשר, אחד עשרה, חיילים שלו מתחילים לחזור. תבינו, זה לא פשוט. עם שריון כבד ועם כידונים שמחזיקים אותם ככה, ביד, כידונים כבדים, הם כבר עלו את כל העלייה לירושלים, עכשיו הם חוזרים חזרה, עייפים, מותשים, מקללים. את מי מקללים? את היהודים כמובן, אבל גם את המפקד שלהם. ואז הם רואים, נושאים את עיניהם, רוצים להגיע כבר אל האוהלים שלהם, ומוצאים את המחנה שרוף. מה פירוש מוצאים את המחנה שרוף? העשן עולה, ומראשי הערים, עוד בחצי הדרך, הם רואים שאין להם לאן לחזור, המחנה שלהם שרוף. ויהודה, הם מגיעים אל המחנה, הם מוצאים את הצבא של יהודה, מחכה מולם, הם מותשים מלילה שלם של... הליכה הלוך למעלה וחזור, מסע קשה ביותר. יהודה ואנשיו הרבה יותר רעננים, הספיקו לנוח כמה שעות. הדרך שלהם הייתה הרבה יותר קלה, שלא לדבר על זה שהם בלי שריון ובלי כלום, והמחנה היווני מתפורר ובורחים לכיוון עזה, אתם רואים את זה בצד שמאל למטה, לשם הם הולכים. עכשיו ברשותכם, ‫אני אקרא, אקרא קצת, מה שאנחנו נספיק בחמש דקות שיש לנו עוד. ‫ויקח גורגיאס חמשת אלפים איש, ‫ועלה להכות אותם. ‫ויבוא גורגיאס אל מח... ‫אני קפצתי לשורה חמיש, רביעית. ‫ויבוא גורגיאס אל מחנה יהודה לילה, ‫ולא מצא בו איש. ‫ויבקש אותם בערים, ‫כי אמר נשים הם, מפנינו. ‫כלומר, המחנה בורח, ‫אז בואו ננסה לתפוס אותם. ‫לא מצא איש. ‫בבוקר נראה יהודה בשפלה, ‫ב-3,000 איש. עכשיו אני לא מאמין למספרים. אני ראינו כבר את המספרים האלה, לא יודע בכמה, אבל התודעה של המחבר שהצבא היהודי הוא קטן יותר. ‫שתראים, 3,000 מול 5,000. אך מגנים וחרבות לא היו להם כחפצם, כי אין מספיק נשק. ‫בבוקר נראה יהודה בשפלה, ‫וחרבות לא היו להם כחפצם, ‫ויראו את מחנה הגויים חזק ומבוצר ‫ופרשים סובבים אותו. ‫זה כבר המחנה המוחלש, חיילים, ‫חלק גדול מהחיילים שלו הלכו. ‫ויאמר יהודה לאנשיו, ‫אל תיראו מפני עוונם, ‫ויתקעו אנשי יהודה בחצוצרות ‫ויעשרו מלחמה, ‫והם נפלו כולם בחרב, היוונים, ‫וירדפו אותם עד גזר ועד שדות אדום ועשדות ביבנה. עד השדות פרושו ולא עד בכלל, הם רודפים קצת, חוזרים חזרה לאמאוס, ‫ואומר יהודה לאנשים, מה שאמרתי להם, אל תחמדו את השלל, כי מלחמה לקראתנו, ‫ועכשיו גורגיאס בא, והוא רואה כי נקפו הסורים, ‫הסורים זה היוונים, ושרפו המורדים את מחנם, כי העשן אשר נראה, גילה את אשר היה. ‫אמרתי לכם, הם מגיעים מרחוק. ממזרח, מהערים, הם רואים את העשן הרבה לפני שהם מגיעים למחנה. וראו את מחנה יהודה במישור, ערוך לקרב, נסו כולם אל ארץ פלישתים. למה נסו כולם אל ארץ פלישתים? מכיוון שהם היו עייפים מאוד. עוד משפט מעניין, במכבים ב', שמתאר את הקרב מאוד בצורה כללית, אבל הוא אומר דבר כזה. אתם זוכרים, חילק אותם לשרי אלפים, לשרי השרות, ושרי עשרות ושרי חמישים, לפי החלוקה המקראית. כאן יש תיאור אחר. לאחר שבדברים האלה יצבם כאמיצים, ‫מדובר על יהודה, ‫וכנכונים למות למען החוקים והמולדת, הוא חלקם למעין צבא, ‫כבר זה לא צבא ממש, הם לא עוד לא מאורגנים, זה צבא שפעם ראשונה עושה מלחמה, מלחמה משמעותית, ‫חלקם למעין צבא בין ארבעה חלקים, ‫הוא הציב את אחיו, שמעון ויוסף ויונתן, ‫כמפקדים על כל יחידה ויחידה. ‫לא שרי אלפים ולא שרי עשרות. ‫חלוקה לארבע. ‫כמובן, יש כאן משהו מטמיע חלק מכם אולי, ‫מה, מי זה יוסף? ‫מי זה היוסי הזה? ‫מאיפה הוא מגיע לנו? ‫מסורת אחרת על חמשת האחים, ש... ‫שאנחנו חיים עם מכבים א' בעיקר, והנה יש לנו מסורת אחרת. אני כסופר כתבתי ספר על ילדתי, לילדים, על, על התקופה הזאת, אז את יוסף עשיתי מין אח מאומץ כזה שמצטרף אליהם. אז הוא כן אח ולא אח, פתרתי את הבעיה, אבל זה כמובן פתרון דמיוני. על כל פנים, אה, הוא יש לו שמעון, יוסף ויונתן, ואחר כך גם את אלעזר, ולאחר שקראו בספר הקדוש נתן את הסיסמה. ‫וזה פשוט משתלב בתוך המערכת הזאת. ‫ובכן, יש לנו כאן קרב ‫שהוא כולו קרב של מודיעין. גורגיאס יש לו מודיעין, ‫יהודה יש לו מודיעין יותר טוב, ‫והוא מצליח לאלתר ‫על התוכנית של גורגיאס, ‫אני לא חושב שהוא יזם ‫את התוכנית של גורגיאס, ‫אבל על התוכנית של גורגיאס ‫הוא מחליט מיד לעשות לו פעולה, פעולה אחרת, ‫שגם אם היא מבוססת על המודיעין. ‫אילו היה מגיע יהודה ‫אל כל המחנה היווני, ‫במלוא עוצמתו הוא לא היה מצליח. ‫הוא פיצל את המחנה היווני לשניים, ‫חלק אחד הוא חיסל בקרב נורמלי, ‫מה שאומר שיש לו כוח לא מועט, ‫ואת החלק השני הוא פשוט ‫תרג בעייפות. ‫והקרב הזה סוגר את הנושא ‫של מלחמת הגרילה, ‫יהודה המכבי עכשיו נכנס לירושלים. ‫מחדש בעצם, לוקח את הכהונה הגדולה, לוקח בכוח את הכהונה הגדולה. מן הסתם הכוהנים הוותיקים המתייוונים נפגעים מאוד, אבל מי שחזק לוקח, לוקח הכל. זהו, זה מה שיש לנו להיום, ואם יש שאלות, אני אשמח מאוד לענות. טוב, זה השאלות מהפעם הקודמת. אה. סליחה, ישמואל ירושלמי, האם תהליך ההלניזציה של עמים מקומיים כלל ויתור על תרבות וזהות לאומית מקומית וזה מה שגרם למרד? אני מניח שלזה התכוונת, אבל התשובה היא כן, אני רק אחדד את המשפט. בכל העמים תהליך ההלניזציה כלל ויתור על תרבות וזהות לאומית ודתית, שדבר שהולך ביחד. צריך לשים נקודה אחרי המילה הזאת. ביהודה שזה בא, לא ויתרו על התרבות הלאומית ולא על הזהות הדתית, זה גרם למרד. מנחם, הפטור ללוחמים המוזכר בתורה הוא על פי המסורת במלחמת רשות בלבד. האם יהודה תפס את תמיכתו כמלחמת מצווה או רשות? אין לי שום סיבה לחשוב שבזמנם של החשמונאים ההלכה הייתה מפותחת. כלומר, הייתה כבר הבחנה במלחמת מצווה למלחמת רשות, במונחים ההלכתיים. עכשיו, על פי המסורת מפרשים שכל הטקס הזה הוא במלחמת רשות. נכון, זה לא כתוב בתורה, ויהודה המכבי לא חייב להכיר את הפירוש הזה. כמובן שמה שאני אומר הוא מנקודת מבט... ‫של מחקר, שאני יודע ‫שבעולם המסורתי היא מעוררת התנגדות. ‫גישת המחקר היא שההלכה מתפתחת ‫וחכמים גיבשו ועיצמו ‫את ההלכה של התורה. ‫כמובן, קיימו את דברי התורה, ‫אבל פירשו אותם והגדירו אותם וצמצמו והרחיבו לפי תפיסותיהם. ‫אז ההבחנה הזאת ‫בין רשות ומלחמת מצווה, ‫היא מאוחרת, ‫היא מופיעה בדברי תנאים כמובן. ‫יש מלחמת רשות, ‫יש מלחמת מצווה, ‫יש מלחמת חובה, ‫יש שתי מלחמות, ‫שתי סוגי מלחמות ‫או שלוש סוגי מלחמות, ‫אני לא יודע. ‫על כל פנים, ההבחנה הזאת היא כולה, ‫וכל השאלה מבוססת על, על מושגים. ‫מודרניים. כי זה כמו בערך שתשאלו אותי, ‫האם הצבא היהודי משתמש בכביש ‫שנוסע ממודיעין לירושלים או לא? ‫אלה מושגים אלה מושגים מאוחרים. ‫האם הוא ראה את עצמו ‫כללחמת מצווה או רשות? ‫אמרתי, המושגים לא מוגדרים, ‫אבל הוא בוודאי ראה את עצמו ‫במונחים המאוחרים של מלחמת מצווה. ‫כלומר, הוא ראה את תפקידו. לסלק את היוונים לרשת את הארץ, וראה את עצמו במושגים של מלחמות, מלחמות התנ"ך. מלחמות התנ"ך הקדושות ביותר והפנימיות ביותר. ואתם תראו את זה באחד השיעורים האחרונים, ‫שנדבר על קרב יבנה, ואנחנו נראה כיצד המחבר מתאר את הקרב ממש במונחים מקראיים. אבל קרב שאני חושב שהוא בכל זאת אמיתי. בני שואל מי כתב את ספר מכבים ועד כמה העובדות שם אותנטיות. אני לא יודע מי כתב את ספר מכבים. קודם כל זה לא ספר מכבים, זה ספרי מכבים, כל אחד בפני עצמו. אני לא יודע מי כתב. ספר מכבים ב' מיוחס, כתוב עליו, שנכתב על ידי יזון מקרני. מה זה עוזר לי? אני מבין שזה יהודי מהגלות שאולי כתב ביוונית. אבל מה זה עוזר לי יותר מזה? ‫ספר מכבים א', לא יודע מי כתב, אני יכול אבל לומר, קווים לדמותו. הוא אוהד מאוד גדול של בית חשמונאי, אני הייתי אפילו אומר, סופר חצר של בית חשמונאי. הוא רואה את בית חשמונאי כמי שיועדו להכות ביוונים, וכל מישהו אחר שנלחם יפסיד, כי הוא לא האיש המיועד. ‫כלומר, זה מישהו שהוא מאוד מאוד דבק בבית חשמונאי ‫ומנסה להצדיק את כל מעשיהם, ‫ומעלים את ההתנגדות להם, ‫שעל את זה שהם בני חשמונאי ‫אינם מיוחסים לבני פנחס, ‫הכהן הגדול שלא הובטחה כעונת עולם. ‫הוא לא כותב את זה. ‫כלומר, הוא מטשטש עובדות שהן לא נוחות לו, ‫אבל זה כל מה שאני יכול לומר עליו. יש שאלה, אני קופץ שאלה אחת, שאני תכף אגיע אליהם, על איזה ספר קדוש מדובר? מן הסתם זה התורה. כי הטקסט רומז גם לדברי התורה, ואין לנו ספר קדוש אחר. הספר הוא רק ספר אחד, התנ"ך, ובעיקר התורה. כל <חול> תודלות ישראל. בכלל לא כתבו ספרים אחרים. את התורה, את התנ"ך כתבו, כל יתר הדברים הם תורה שבעל פה, לא כותבים אותם. אני לא יודע מתי כתבו את המשנה. לכל המוקדם משנת 200 לספירה בערך. אבל גם אז אני לא בטוח שכתבו אותה. יכול להיות שרק ערכו. על כל פנים, לא כותבים ספרים, וזה אגב התפיסה של חז"ל. דברים שבכתב אי אתה רשאי לומרם לא בעל פה, וההפך. אנשי קומראן כן כתבו ספרים, וכתבו ספרים כאילו הם ספרי התנ"ך. ‫כלומר, הם הכניסו לתוך התקנת ‫ממש בצורה גסה את העמדות, את העמדות שלהם. לא, ‫לא החשבונאים על כל פנים. ‫חווה שואלת, האם נוכל לומר ‫שהתכססנות היא הגורם העיקרי לניצחון ולא הכוח המספרי? ‫התכססנות היא גורם מרכזי. ‫גם בשתי הקרבות הראשונים ‫שקדמו לקרב אמאוס, יהודה מולד בתכסיסים שלו של התקפות מלחמת גרילה. תכססנות היא גורם חשוב ביותר. יחד עם זאת, בסופו של דבר, הכוח המספרי חשוב. אפשר לנצח גם עם פחות חיילים, אבל לא בלי חיילים בכלל. יש תיאורים בספר מכבים, האם, ‫הייתה כאן שאלה קודם שדילגתי עליה, האם העובדות בו אותנטיות? אז הוא כתוב כמו ספרות, עם הגזמות, עם רמזים למספרים אה, מותגיים, ‫כמו 47, אה, עם הגזמות עצומות, עם זיקה למקרא ועם אה, טעויות. מה אני אגיד לכם? כשאריק שרון כתוב את הזיכרונות שלו, אז זה מדויק? זה נכון באופן כללי. אבל להגיד לכם שהכל מדויק, לא הייתי אומר. ‫אפי, האם המחנה של יהודה נמצא במצפה ולא ליד אמאוס? כן. כן. אם קוראים את הפסוקים כפי שאני פיסקתי אותם. יש על הנושא הזה מחקר, ו... ויש גם עניין של להבין את המשפטים ומה מטעה, ויש כאן הצעות לשוניות, לא היה לי זמן להיכנס אליו. אבל התשובה... שלי היא מצפה. ואגב, אני צריך לומר, השחזור הזה של הקרב זה הצעתו של חוקר מלחמות המכבים, ‫בצלאל בר-כוכבא. למדתי ממנו הרבה, ואת הקרב הזה הצגתי לפי דעתו, שמקובלת עליי, כמובן. רבקה, מה הקסם ‫בתרבות ההלניסטית שהיא כל כך תפסה? וכאן, מה היהדות שעבה, שעבה ממנה למרות ההתנגדות? זה נושא לסדרה בפני עצמה. מה הקסם... מה הקסם של הרוק האמריקאי? למה התרמויות של אירופה קורסות בפני התרמות, תסלחו לי, הריקה האמריקאית, אני עכשיו לא הייתי חוקר אובייקטיבי, יש לה קסם בתרמויות. עכשיו, התרמות ההליניסטית, אני מבין, היא משכה את העין, היא הייתה כוללנית, דהיינו, היא נתנה מסגרת שלמה של חיים של אדם, היא הציעה... מוסדות שלא היו קיימים עד עכשיו, ‫היא המציאה את תרבות הפנאי. ועשירים זקוקים לתרבות הפנאי, אין להם מה לעשות עם אחרת. הם, הם, הם המציאו את התיאטרון, הם המציאו את הגימינסטיון, אמרתי לכם, אולם הספורט, שמתחרים בו תחרויות המוניות, הם המציאו את בית המרחץ כמקום בילוי וכמרכז חברתי. סעודות חגיגיות הם לא המציאו, אבל את הצורה שלהם, הם המציאו. אז, אז אני מבין את הקסם הזה. חוץ מזה, הם העילית, זאת תרבות העילית, וכל אחד רוצה להיות שייך לחבר'ה העשירים האלה שמדברים בשפה אחרת ומתנהגים יש להם אלים נהדרים, יש להם סיפורי אלים מרתקים, יש להם אה, ספרות יפה. ‫יש גם למצרים ספרות יפה, ‫כלומר, סיפורת, ‫אבל היא לא, לא, מש, לא, לא דומה בכלל ‫לספרות היוונית בטיבה. ‫בטיבה הספרותי, אני מדבר כרגע. ‫יש לו שירים, ‫השירים, הסיפורים של האלים היווניים ‫שהשתמעו, כתובים בשירים, ‫דברים נהדרים. ‫יש שם משחקי לשון, ‫לשון מרוממת. ‫כשלומדים מכירים את השפה היוונית ‫שמתחילים להרגיש בנוח, ‫אז זה, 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 זה תמות מקסימה. אני, אני, ‫אני בהחלט מבין ‫מה יכול להיות הקסם הזה. ‫מה בכל זאת לקחנו ממנה? ‫למשל, את סעודת ליל הסדר ‫לקחנו ממנה, ‫את בית המרחץ לקחנו ממנה, ‫או קיבלנו ללא התנגדות. ‫לקחנו את הירידים ממנה, ‫את השוק הזה, שהוא שוק אלילי, ‫מוקדש לאל. אבל את הפטנט הזה של לעשות יריד, קצת מהרומאים, אבל יסודו בתקופה ההלניסטית, הרבה דברים של לבוש, יש להם גם לבוש מיוחד, לבושים הרבה יותר יפים לגברים ולנשים, יש להם תכשיטים מעוצבים בצורה אסתטית למופת. בקיצור, אני מבין את הקסם. מבין ולא מבין. יחד עם זאת, למצרים הייתה תרבות יפה מאוד, לפיניקים הייתה תרבות יפה, אנחנו לא כל כך מכירים אותה, כי אפס, ברגע שהפסיקו לכתוב, אז הדברים הלכו לאיבוד, ואנחנו מוצאים אותם פתאום בכתבי חמורה בשם, באיזושהי גניזה שמוצאים אותה בחפירה ארכיאולוגית. והקטעים קרועים ושמורים, וכאן יש לנו ספרות, אגב, שהיא המשיכה הלאה באירופה הנוצרית, זה מדהים, המשיכה, הספרות ההלניסטית הזאת, ‫ששופעת אלים, המשיכו להציג אותה ‫בתיאטראות באירופה. זה מדהים. ‫איפה אפשר לקרוא את הגרסה היוונית? ‫או, זה לא בעיה. ‫במחשב כותבים Bible in Greek ‫או משהו מן הסוג הזה, ‫in ancient Greek, ‫ומקבלים את התנ"ך. זה, ‫ספר מכבים הוא חלק מהתנ"ך, ‫כל הספרות החיצונית. ‫היא חלק מהתנ"ך הנוצרי. ‫ואפשר לקרוא אותה ביוונית. ‫יוונית כתובה, מה לעשות, ‫באותיות יווניות. ‫זה צודק, לא? ‫אם, אם, אם יוונית לא יכתבו ‫באותיות יווניות, ‫אז מה יכתבו בהן? ‫אז זה כתוב באותיות יווניות. ‫זו שפה קשה ללימוד. ‫תיזכר לטובה מורתי, ‫רעננה מרידור ז"ל, ‫שלימדה אותנו כל הדורות, ‫גם את אבא שלי לימדה יוונית, ‫וגם את אהבת היוונית. ‫קיבלנו ממנה. ‫טוב, אני מבין שזאת השאלה האחרונה, ‫אז תודה רבה לכם ולהתראות מחר.